ולא אהבתי את תל אביב כמו שאת, ולא דיברתי עליה כמו שאת דיברת. זיכרונות, שאלות, חזרות בלתי פוסקות, זה וזה את יודעת. שלוש, ארבע, ו... יאללה, מתחילות את הוולוג. יש? את יודעת למה, כי אני יושבת באוטו, אז אני צריכה לעשות ככה. די, הבאתם חצובה? וואי, אני מרגישה לא מקצוענית, כולן עם חצובה. אני התרגשתי כשהייתי בוולוג. הן ממש פנגרל אחת לשנייה, וזה ממש כיף לראות את זה פנים מול פנים. היא אהבה אותה בסתר, והיא אהבה אותה בסתר. אמה ואינס, חברים, שתי יוטיובריות מדהימות. כל מה שאני רואה אותה, אני מסמיקה. ועוד עם הצבע שלך מובלוג, אני אראה. יאללה, תתחתנו. לה יש ערוס שקוראים לו עדן, ולה יש חבר שקוראים לו עדן. רק לי ניקיטה, אני דפקתי את המערכת. אגב, שמתם לב שאמה ואינס נראות תאומות? לא נכון. מה אתם אומרים? דומות או לא דומות? לדעתי ממש דומות. כמובן לקחנו מצ'ה כי אנחנו עם אמוש שהיא שרופה על מצ'ה. חיים או לא חיים? אני לא אוהבת. זה לא גרוע, אבל זה גם לא טוב. זה כאילו בסדר מינוס. נראה לי אני עדיין לא התרגלתי למצ'ה כמו שחשבתי. לקחתי זיתים וכריך סלט ביצים. אני מרגישה שכל הוולוג הזה אני הולכת לאכול. נכון. ככה, כמו שאת מדברת. ממש טעים. וואי, כריך סלט ביצים זה הילדות שלי. אמא דופקת בוק. חברים, אם אתם רוצים תמונות יפות, בואו לנווה צדק בתל אביב, תראו איזה יפה. גורל, תני לנו את זה, מהממת. נראה לי בחיים לא חייכתי עם לאט בנות בתעשייה. בחיים שלי. לא הייתי בצד הטוב כנראה. עכשיו אני בטח. אינס מחמיאה לנו. איך זה לנהוג בתל אביב? נוראי והיום, ואל תעשי את זה בחלום. איזה מסעדות יפות יש בתל אביב? יו, איך יפה כאן. ממש הגענו לדנקין דונאט בארצות הברית. איזה יפה, זה לב. יו, הכל ורוד כאן. התמכרות קשה למאצ'ה, חברים. החלטנו בגלל שהמאצ'ה הראשונה הייתה כושלת ביותר, אז הלכנו להביא עוד מאצ'ה, כי אנחנו מנסות לעשות את המאצ'ה המושלמת ביותר בתל אביב. מאחורי הקלעים. שלוש יוטיובריות, מצלמה אחת, מצלמה שתיים, ו... ושלוש. שלוש. איזה כלב חמוד. בואי אליי. איזה נעים הוא. יום. אני מתה. הנה עוד חנות יפה. רשום כאן טו באב שמח. איזה מתוק זה. יא, אנשים צובעים קדים בפנים. יו, אנשים צבעו את זה. איזה מהמם. כאילו מביאים להם קערות וכוסות. והם פשוט צובעים את זה. איזה מגניב זה. הגעתי לפארק שעשועים, ליטרלי אין כאן אף אחד, אז אני לא מתביישת להחזיק מצלמה. וואי, יש כאן מפל קטנטן, מה זה חמוד. אני מרגישה שכל הוולוג הזה אני תיירת בתל אביב, כמו תמיד שאני מגיעה לתל אביב. וואי, בבוקר היא מלא, איזה נסיעה סיוט. איבדתי את הכיוון, היו פקקים, האוטובוס נסע לכיוון לא נכון, המובית שיקר לי, צצו לי מלא פרסומות במובית. וואלה, אני לא מבינה למה פתאום המובית, בדיוק כשאני צריכה אותו, הוא מתחיל לעשות לי בעיות. תגידו לי, גם לכם זה קורה? מסוג הרגעים האלה שאני אוהבת את תל אביב, אבל באותה מידה אני גם שונאת את תל אביב. זה הלוק שלי להיום. אני מרגישה שאני חוזרת על הלוק הזה של הטייץ, מכנסיים כזה שלושת רבעי, וחולצה ארוכה גדולה כזאת של ניקיטה. אני פשוט אוהבת את הסטייל הזה. עוד מישהו שאוהב את הסטייל הזה של הבגדי אוברסייז? נראה לי זה גם מחמיא לי בגלל שאני נמוכה, או שזה לא מחמיא, לא יודעת, זה נוח לי וזה מה שחשוב. וואי, היה לי מה זה כיף איתן, כאילו עשינו לנו כזה יום כיף בתל אביב, וכולנו כזה יוטיובריות, ובדרך כלל אני רגילה להיות עם טיקטוקרים כי בקושי יש יוטיובריות. איזה חום! יו, אני מזיעה כמו לא יודעת מה. איך אני שונאת לצאת בקיץ מהבית. אני הגעתי לפתח תקווה עכשיו. אני עכשיו הולכת לבית חולים שניידר. אני הולכת לבקר צופה סופר חמודה. היא ממש אוהבת לצפות בסרטונים שלי, אז אני הולכת להפתיע אותה. היא בבית חולים כבר הרבה זמן, ואני מקווה שהיא תבריא. ואמרו לי שהיא ממש רוצה לפגוש אותי, ושהפגישה איתה תעזור לה.
הלילה יש לנו אחות חדשה שהגיעה, אחות חדשה. היי, מה קורה? מה נשמע? רציתי לבוא להפתיע אותך. במיוחד בשבילך. שלום, אילה. חמודה. יואו, מה שלומך? מה זה, יש לכם טלוויזיה? אוי, מגניב. בואי, בואי, צאי במיטה. ואני כאן עם אילה מקסימה. היא סופר מתרגשת, האמת שאני מרגישה שאני מתרגשת יותר ממך. חיכינו לזה, כי גם לא היה לה מושג, נכון? לא חשבתי. לא, בכלל. הכי מרגש אותי שאילה ביקשה במיוחד אותי. כאילו היא אמרה, אני רוצה את מיכל, שזה משהו שכאילו תמיד מחמם את הלב. תרשמו לערוץ שלי, זה טובה. תודה. להפעיל את ה... פעמון. יפה. ולייק. יפה, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו, אילה המלכה. אנחנו הולכות לשחק את משחק חת חתול. אין לי מושג מה זה המשחק הזה, אבל אילה הראתה לי. מה את אומרת, אילה תנצחי את מיכל בצור? אילה תנצח בוודאות. אני אנצח. אז אני רוצה להחליף את זה בזה. טוב חברים, אני לוזרית, אילה ניצחה אותי. כל הכבוד, מלכה. תראה לנו את הדברים הכי שווים שיש כאן. יש לי פה את האוזניות האלה שקנו לי היום. מגניב. ותמובן. אוי, זה חמוד. סקוויז מלו, משהו כזה, כן. הבלונים, מי הביא לך את זה? זה אני, היה פה מישהי שרצתה להביא לי את זה כי בדיוק יצאה מהבית חולים. אה, יפה. יש לה כאן טלוויזיה אישית, היא רואה כאן ניקולודיון. זאת הארוחת ערב, ימי. קבלו משהו מגניב עם המיטה, תראי לנו. להרים ולהוריד וגם את הגב שפה, אפשר גם להקטין את זה. אה, מגניב! את יכולה ממש לשלוט על זה. וואה, את יכולה להגיע עד לשם. תקשיבו, נסיכה אמיתית. היא נולדה ב-18 באוקטובר ואני ב-22 באוקטובר, שתינו מזל מאזניים. הרגשתי כאילו היא אחותי הקטנה, היא כזאת מתוקה. יואו, מה קורה? מה נשמע? חברים, מי שצופה מלא זמן בסרטונים שלי בערוץ הראשי, זוכר את הסרטון איתם, הזוג האולטימטיבי, אלמוג וטל, וליאורוש, הבסטים שלי מהיסודי. כמה זמן לא נפגשנו? שנה? שנה? לא. נכון, ולא טסנו לפריז. אנחנו נטוס אבל יום אחד. אם אתם חושבים שאי אפשר לשמור על חברות מהיסודי, אז אתם טועים, כי הם ההוכחה. אני מסתירה אותך, הם ההוכחה שזה אפשרי. באמת זה מטורף, הם החברי היסודי היחידים שיש לי. עד החתונה ועד הקבר ומעבר. ובגן עדן ניפגש, נשב, נאכל סושי. בתיאבון לכם יחתי, תרימי. מה אתה אוכל? גיוזה. ופוקי, שזה ליטרלי הדבר הכי אהוב עליי בעולם. אתם יודעים מה אני תמיד אומרת בוולוגים? מוקבנג. מוקבנג. שזה כאילו לאכול ולדבר, רק שלא נדבר, אני רעבה. תודה. סושי, כי אנחנו חולי סושי. וואה, חריף, זה מסוכן. סיימנו את הפגישת איחוד שלנו. נפל לי האסימון. אתם החברים היחידים שיש לי. בריטני, שקט שנייה, אנחנו שומעים את בריטני ספירס אהובתנו ברקע. קיצר, החברים היחידים שיש לי מהבית ספר באופן כללי, לא רק ביסודי, זה באמת, טוב, אני לא קיצ'ית, הם כבר מכירים אותי יותר מדי טוב, אבל זה באמת מדהים איך הצלחנו כל השנים האלה לשמור על קשר, וכאילו, לא משנה מה, גם אם אני לא מדברת איתכם עכשיו חודש, חודשיים, וגם אם אתם לא מדברים, כאילו, אנחנו לא מדברים בכלל כולנו, אנחנו עדיין פתאום מישהו שולח הודעה בקבוצה, ואז אנחנו ממשיכים מאותה נקודה. כאילו שום דבר לא השתנה, כאילו החברות שלנו עדיין באותו המקום ואנחנו גדלים ביחד ומזדקנים ומתקמטים סתם. לא, לא, אנחנו מתקמטים. כן. יאללה, לעוד שנים של כיף. יאללה, אמן. זהו, הגעתם הביתה? כן, כן. למה? אל תלכו, עופו מכאן. יאללה, עד הפעם הבאה. כן, בעוד שנה ניפגש שוב. תמיד שאני מראה בוולוגים, כאילו אני מראה חברים מהרשת וזה, וגם החברים שלי מהרשת הם חברים מאוד טובים שלי, אבל יש לי גם חברים שהם לא מהרשת, נגיד ליאור, שהיא איתי מאז כיתה א', הרבה פעמים חושבים שרק החברים מהרשת הם חברים שלי, אז לא, יש הרבה חברים בחיים האמיתיים, כאילו בחיים האמיתיים,
בחיים, כאילו, שהם פשוט לא ברשת, שהם... אני פשוט לא מראה אותם כי הם לא רוצים להצטלם, או שפשוט הם לא ברשת, אז פחות כאילו זורם לצלם ולוג, או שאני נפגשת איתם גם פעם בשנה, כי באמת קשה להיפגש עם כולם. אני גם גרה רחוק, ליאור גר במרכז, אני גרה בצפון. כאילו הרבה פעמים שואלים אותי, מי החברה הכי טובה שלך? אז יש לי כמה חברות שהן טובות, וליאור באמת אפשר לומר שהיא החברה הכי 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 טובה שלי, כאילו, בואו, איתי מאז שאני לא ידעתי לספור, כאילו, כן, ליטרלי מאז שהיינו בנות... 6-7? כן, אני מכירה אותה במצבים הכי טובים שלה, הכי רעים שלה, ממש כמו בעל ואישה. כשהיינו ילדות, תמימות, היום אנחנו פחות תמימות. אולי אני תכנית. אני רוצה, אבל זה כאילו לא זורם אף פעם, כאילו אף פעם לא מצליחים איכשהו לעשות טיול. לא, טיול רק אני ואת. רק אני ואת, אם את רוצה. תנו לנו המלצות לאיפה כדאי לנו לטייל בחול. שתינו ביחד. טיול של כמה ימים? שבוע. שבוע זה אש. אפילו יותר. את צריכה בשביל זה לקחת הרבה חופש מהעבודה. רוצה לספר לנו במה את עובדת? ערוץ 12. או, ליאור עובדת בערוץ 12. ורגע, מה את עושה שם? מלהקת לתוכניות. אני משחקת אותה כאילו אני לא יודעת, אבל זה סתם כזה רעיון לוולוג. אז חברים, אם אתם רוצים שליאור תלהק אתכם לתוכניות בערוץ 12, אז תרשמו, המספר זה 052-538, סתם לא, זה של אנה זק, כבר לא, ממה שהבנתי. תל אביב בלילה, איזה אורות יפים. תזכיר לי שיר של עדן בן זקן. איזה? לילה, אני גרועה בלשיר. לא נורא, בשביל זה יש את עדן בן זקן שתשאיר לנו. כן, עדיף שעדן תשאיר. אני מבקשת ליאור, אם עדן לא שרה, אז סתם לא. יואו, פיפי, חרטטנית, סתם. חברים, שתיתי קולה, אני על קולה, סבבה? אני כבר מרגישה שאין צורך שאני אכיר אותך, כי... הם בטח מכירים. כן, בדיוק. תגידו לי אם אתם צופים ממש מההתחלה שעשיתי סרטונים עם ליאור עוד בשנת 1990, כאילו, העליתי אותם ליוטיוב, כשהייתי בת... שנה, סתם לא, אבל... כשהתחילה יוטיוב, כאילו כשאת התחלת להתפרסם ביוטיוב. נכון. העליתי ועשינו מלא שטאפים. שטאפים, כן, לערוץ. איך קוראים? לערוץ השום דבר שלה. נכון, ליאור צריכה לפתוח ערוץ? אם יהיה לך ערוץ, מה תעלי אליו? מלא דברים של רן דנקר. כמובן רן דנקר. אם אתם לא יודעים, היא ורן דנקר נשואים, פשוט הוא לא יודע את זה. זה הקטע. אין הופעה שאי אפשר לא לראות אותי שם. כן, היא יודעת עליו הכל. היא יודעת עליו יותר ממה שהוא יודע על עצמו. היא יודעת מה הוא אוהב לאכול. הופה, מתקשרים אליה, והוא נגמר. מקובלת שלנו. פגשתי כאן כמה חברים, והם כאלה חמודים, הם כאילו סיפרו לי שהם צופים הרבה זמן, ושגדלתם ביחד איתי. יותר מדי, כן. כן, הם אומרים לי כזה, את מהיוטיוב של פעם. אמן, זה כאילו החופש ימשיך, נכון? כן, חד משמעית.